المغول. هيا ניר, מה, יהיה גול, ניר? כן. עכשיו, הנה הגול! פנדל! לא. סאון יפה. יופי יופי, איי נו. טוב. הלא רוסו רוסו. שחר יותר מראשון. שלנו. היא קבוצה חזקה, אנחנו קבוצה חזקה. אבל יש להם הגנה טובה. בסדר. זה הבעיה שלנו. והגנה יותר כמעט. אתה עכשיו נהיה את הפרשן של המשחק? אני רוצה להבין. לא, כמו איך קוראים לו. Come on!
שלנו. יופי. לא לתת, לא לתת, יופי. איי איי איי. פאול, שופט! שלנו, שלנו! יאללה גול, גול! שלנו, יפה! טוב, יפה! יפה, יפה! הכל טוב! שלנו, שלנו, לא! יפה, יפה! אלא, צריך שהם יתעייפו, הזה שלהם, שיתעייפו ואז... איך קוראים? שני התטרף, ואז אנחנו נתחיל לרוץ. רוצי, רוצי! את מגיע, את מגיע, את מגיע!
איי איי איי, נו. תלנו, נפלת, את מגיע, את מגיע. אני שש. שלנו, הכל טוב, הכל טוב. שלנו! יופי. זה יום שחור נראה לי, לא? למה, מה? זה לא בועצת כמו ששרים. לא, 20 דקות לא... תנו גול אחד, אני רגוע. אני אתן גול אחד, אני רגוע. יפה. שלנו, את מגיע, את מגיע, את מגיע. תפיל אחד, היא לא מקבלת. שלנו. הלאה, צאה. קבלו, קבלו, קרן, תסתובבי. נסי, תסתובבי, נסי. Okay.
יובנטוס. מרית, יאללה, רוצי, רוצי! רוצי! שלנו! מה? אוי ואבוי. טוב שירי, טוב! טוב שירי! עכשיו אחרי שקמת את הנפרד לשבת? שלנו!
Yes! Yes!
עומר, עומר נתן את הגול. עוד אחד. נגד אסה תל אביב אותו דבר. זה מה שטוב בליגה הזו. יופי שירי, יופי! שירי הכי טובה למה. שלנו! שלנו! אה, שט! יולי, מה אלני? לא, לא! אני רוצה לקחת! הרבלת בשמות. אני לא מתי למה. יופי, יופי, יולי!
טוב, יופי. ראית כדור עם היד, נו. אני מחדש את הפרסום.
ושם נשכב אותה לידי, שלא ראית. כמו קובי, לא יוצא את השחקן שקורא את גם שקורא את זה. לבד, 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 רוצי! יופי קסלר, יופי! יופי קסלר! Yeah.
אפס! טוב, יאללה, אני אבוא, אני שאלתי את הלכים. בא לך? לא, לא, אני יודע, אני יודע, אני יודע, אני יודע. יאללה, בואו, בואו, אני בא. כך, ניר, ניר, תרשום לקסלר. תרשום לו 2-0. כן. איפה פאול? מה? לא היה פאול. יופי, יופי, זהו. עוד אחד.
צרחות, כאילו מי יודע מה קרה. טוב, יופי. טוב מאוד. יואו. יואו. יופי רמת גן, יופי! יופי התקפה רמת גן! טוב, שוערת, יופי. יופי, התקפה, יופי, הלאה. טוב, גדול! שלנו! מה השני כבר שלי הרביעי צריך להיות? כן. אני...
נו, יאללה. התקנת את גבי? אני אתקן את גבי. אני אגיד לו. תכתוב ארבע. נו מה, מה, אוף. מה אתה רוצה? יופי. יפה, יפה, יפה. מצוין, מצוין, נו. שלנו. טוב הדס, יופי.
זה לא גול, זה לא גול. טוב, קסטלר!